בסדר, אבל אני רק אומר שתבין שגם אם המקום הוא אינסופי, נגיד הרבי אומר, אלוהים ברא את העולם. לא, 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 ברא. אומר, מי ברא? אני אומר לו, כל הזמן היה קיים. הזמן הוא אינסופי, אתה רואה? אינסופי, כל הזמן קיים. נכון. זה שהזמן הוא אינסופי, זה לא אינסופי מוחלט. זה הרב לא יודע, כי הוא לא התבונן בזה. אבל בעיקרון יש אינסופי, יש אינסופי מוחלט. הזמן הוא אינסופי, הכי ארוך. אבל הוא לא מוחלט ביחס לסך הכל. כי הוא לא סך כל הדברים. מה? אותו דבר המקום. הוא מגביל אותו. יצא שהוא מגביל אותו, אז הוא לא אינסופי. אותו דבר המקום. המקום הוא אינסופי בגודל, אבל הוא לא סך כל הדברים. ולכן זה אומר שהוא גם הוא צורה. עכשיו, השאלה היא צורה של מה? אנחנו לא רוצים להשיג שום מסקנה. אנחנו מנסים להבין. להבין מקום וזמן צורה של מים. אוקיי, והטיפשים חושבים? והטיפשים חושבים שהקיום הראשון הוא של הנפרדות בלבד, שזה כמובן נכון מבחינה מסוימת, אך זה לא כל האמת. שמעת, זה נכון, רגע, שנייה, זה נכון, שבאמת, כל מה שאמרנו קודם על הנפרדות זה נכון, מבחינה מסוימת, אבל זה לא כל האמת, משום? משום שיש גם את האחדות של המציאות. כן. בסוגריים, ובשור יש האחדות והנפרדות הם אחד ממש, ולכן גם הנפרדות היא המצוי הראשון. פה כתוב בסוגריים, אז קודם כל כתוב ככה, כל מה שאמרנו שתמיד אנחנו מגיעים לנפרדות זה נכון. אבל אף על פי כן יש גם אחדות, וכתוב בסוגריים שתדע לך שמצד האמת בסוף אין הבדל בכלל בין אחדות לנפרדות. וכשאין הבדל בין אחדות לנפרדות, אז יהיה נכון לומר שהנפרדות היא הראשון. מהצד שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, אז תדע לך שלא הנפרדות הראשון, האחדות הראשון. מהצד שיש הבדל בין נפרדות לאחדות, תדע לך שהאחדות זה ראשון, הנפרדות זה שני. אבל מהצד שאין הבדל ביניהם, אז תגיד מה שאתה רוצה. אתה רוצה תגיד הנפרדות שני, האחדות ראשני, האחדות ראשון, הנפרדות, מה שאתה רוצה תגיד. מהצד שאין הבדל, אתה יכול להגיד שהנפרדות זה הראשון וזה יישאר נכון. כי אין הבדל. ראשון שני. קודם כל שתבין, אתה רוצה להבין את העולם, האם בסוף יש ישות אחת, שתי ישויות, אתה רוצה להבין. אז פה כתוב בסוגריים שתדע לך שמצד האמת אין הבדל בכלל בין אחדות לנפרדות, וזה יהיה נכון לומר שהעולם שלנו הוא המצוי הראשון. אתה רואה פה ספר? תבינו, להגיד שהנפרדות זה המצוי הראשון, זה בעצם להגיד שהצורה הזאת של המציאות היא תמיד הייתה קיימת. להגיד שהנפרדות היא מצוי ראשון, זה בעצם להגיד, אתה רואה את הנפרדות של הרגע הזה, היא תמיד קיימת. אז אתה אומר, מה זאת אומרת, תמיד קיימת? היא לא קיימת. לא, לא. מצד האחדות המוחלטת, כמו שהאחדות תמיד קיימת, ככה זה נכון גם לומר שהנפרדות תמיד קיימת. אבל זה לא הגיוני, אבל היא לא קיימת. סבא, אתה מפריד בין תמיד קיים, אתה אומר, החדר תמיד קיים, מה שיש בו לא תמיד קיים. אז זה הפרדה בין נפרדות לאחדות. אתה אומר, החדר הוא מחויב המציאות. ביחס למה שיש בו, שהוא אפשרי המציאות, יכול להיות, יכול לא להיות. אבל בצד השכל הגדול יותר, אין הבדל בין נפרדות לאחדות. זאת אומרת, שמה שאתה רואה פה שקיים, תמיד היה עורב יהיה קיים. מה זאת אומרת? אבל מה שיש פה בחדר לא היה פה אתמול. לא, תמיד היה קיים. וגם שהיה פה אתמול נמצא פה עכשיו. איך זה יכול להיות? אבל אני ראיתי שינוי. לא, אין הבדל בין שינוי לאין שינוי. בסדר? זאת אומרת לומר שהנפרדות היא מחויב המציאות, זה בעצם לומר לך, אתה רואה את מה שיש מולך? מחויב שזה תמיד יהיה ככה, למרות שאתה חושב שאתה יכול לשנות אותו. אתה כאילו עכשיו בנפרדות, אתה עכשיו יושב פה ולא שם. אתה רוצה לגלל לך סוד? זה שאתה יושב פה זה מחויב המציאות. מה זאת אומרת מחויב המציאות? מוכרח שתהיה פה תמיד. ולכן תמיד היית פה ותמיד תישאר פה גם אם תלך לשם. לא, זאת אומרת, אני אלך לשם, לא פה. כי אתה מפריד, אתה אומר, יש... זאת אומרת, כדור הארץ תמיד יישאר, הוא מחויב המציאות. אבל אני אפשרי מציאות, אני יכול לנוע. תשובה, לא. אין הבדל ביניהם. אפשר לומר שהנפרדות היא מחויב. אבל איזה שכל עוד יותר זה. כן, כי השאלה האמיתית... השאלה האמיתית... היא לא מה לפני הזמן ומי יצר את הזמן. בפשיטות, בפשיטות, כשאני אומר כזה דבר, מה זה אמור לתת לך כשומע? זה אמור לתת לך כיוון מחשבה, שתחשוב שאולי תפיסת המציאות שלך היא לא מדויקת. ואת אני בטוח שזזתי מפה לשם, למה זזתי מפה לשם? מי אמר שזזת מפה לשם? אולי אתה גם פה וגם שם, תמיד ורק אתה לא יודע. אתה, זה הקו מחשבה. כשאלה אמיתית, היא לא מה לפני הזמן ומי יצר את הזמן, ומה יש בסוף המקום ומי יצר את המקום, כי אלו שאלות טיפשיות, שהתשובה שלהן היא פשוטה, והיא שהמקום והזמן קיומם הוא נצחי. אדם, לומר, לשאול, מה היה לפני הזמן, מי יצר את הזמן, כמה זמן הזמן קיים, זו שאלה טיפשית, הזמן תמיד קיים, לא יצרו אותו, הוא תמיד קיים. לשאול מה יש אחרי המקום, מה יותר גדול מהמקום, זה גם שאלה טיפשית, כי הוא אין סופי, אין גדול ממנו.
זה שאלה טיפשית. אוקיי, והשאלה האמיתית היא... רגע, סליחה. בעניין של... אמרת במקטע הקודם, אם מסתכלים על זה מהנקודה של האחדות, אז האחדות קדמה לכל. לא, אמרתי שאם מסתכלים על זה מנקודה, שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, אז האחדות קדמה לנפרדות. אבל אם מסתכלים על זה מנקודה של אחדות מוחלטת, שאין אותם לאחדות לנפרדות, אז אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, זה יהיה נכון. אוקיי, ועכשיו, שהגעת שהמקום והזמן קיומם הוא נצחי. נצחי כוונה אינסופי, לאו דווקא נצחי, נצחי זה כאילו זמן. לאו דווקא נצחי, כוונה אינסופי. נגיד שהרב אומר, מי ברא את הזמן? תשובה לא ברא, תמיד קיים. אוקיי, אבל אז אנחנו חוזרים לנקודת ראייה. לפני שנייה אמרנו שתלוי איך אנחנו מגדירים. אוקיי. עכשיו זה כבר לא חשוב איך אנחנו מגדירים. לא הבנתי מה את אומרת. תראי, הכל חשוב. מה כתוב פה? כתוב פה שמי שמנסה להוכיח שיש אלוהים באמצעות זה שהוא אומר מי ברא את הזמן, אז הוא טיפש, כי אף אחד לא ברא את הזמן, תמיד קיים. אתה יכול להוכיח שיש אחדות בצורה אחרת. כתוב פה, אם תנסה להוכיח שיש אחדות, באמצעות לשאול, מה היה לפני הזמן, מה היה לפני המקום, אלוהים? לא, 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 לא. הזמן תמיד קיים, המקום תמיד קיים, וזהו. אבל אם אתה רוצה להוכיח שיש אלוהים, שיש אחדות, נראה לך דרך אחרת. הבנת? השאלה האמיתית היא... והשאלה האמיתית היא, מהו הזמן ומהו המקום? מה, בהדגשה, מה הוא הזמן ומהו המקום? מהו הרגע הזה, ברגע הזה, ומהו המקום בנקודה הזאת? אל תחפור לי מי ברא את הזמן ומה היה לפני הזמן. עכשיו, מה זה זמן? כי מה הם עושים? הולכים, מה היה אחורה? מה היה לפני המפץ הגדול? אתה רוצה לדעת מה היה לפני המפץ הגדול? הנה התשובה. רוצה לדעת איך? תבדוק מה זה זמן. כי הזמן עשוי ממה שהוא היה לפני המפץ הגדול. כרגע במהות שלו יש את ה-DNA של מה שהוא היה לפני המפץ הגדול. אתה רוצה לבדוק, אתה אומר, אני לא יכול ללכת אחורה לבדוק מה הוא היה פעם. אני מי איך אני יכול להגיע 14 מיליארד שנה אחורה. אתה לא צריך להגיע 14 מיליארד שנה. קח זמן רגע אחד, תנסה לבדוק מה הוא. קח מקום, אתה רוצה לדעת איך נוצר המקום? תבדוק מה זה מקום. כי בתוכו אתה תגיע למה שהוא היה לפני שהוא היה. איך תחקור מה זה זמן ומקום? במצאות השכל, אבל בעיקרון תחקור לתוך הזמן והמקום כרגע, לא מה היה פעם. או מה יש אחרי המקום. תבדוק מה זה מקום. הנה חדר, מקום, מה זה מקום? מקום, מה זאת אומרת? מקום, אבל מה זה? מה זה הדבר הזה? שולחן זה ממשי. אין בה, שולחן בששנו אותו, הנה ממשי, בסדר? ומה זה מקום? זה מחשבה? מה זה מחשבה? זה, מה זה מקום? זה תחושה? זה מציאות? זה, מה זה הדבר הזה? זה תמיד ביחס למשהו. מה זה? תמשיך. אז אתה מסביר פה מה, איך עושים את זה? עכשיו. כן. ומי שיתבונן יראה? ומי שיתבונן יראה, כי הזמן והמקום, גם הם לא מחויבי המציאות. כי הזמן רגע, שנייה. מה זה אומר, הזמן והמקום לא מחויבי המציאות? זאת אומרת, מי שיתבונן בעניין יגלה... שלא ראשונים. שלא מחויב שהם יהיו קיימים. חכה ראשונים או לא. לא מחויב שהזמן והמקום יהיו קיימים. זאת אומרת, אתה רואה איזה מקום ענק, אתה רואה זמן ענק, אתה אומר, מה זאת אומרת? זה קיים כל הזמן. מקום ענק. אבל כל הספייס הזה שבתוכו אתה נמצא לא מחויב שהוא יהיה קיים. זה כמו בן אדם נמצא בתוך חלום, אנחנו בתוך חלום, אתה אומר, מה זאת אומרת? אני מתכנן לעשות וזה מחרגע, אבל כל המקום כולו, הקיום שלו תלוי בזה שחולם את החלום. אם הוא החליט להתעורר, כל המקום שלך נעלם. אתה אומר, איך יכול להיות? כזה כל כך הרבה מקום ייעלם? לאיפה נעלם? אבל אם הוא מתעורר, אם הוא שמתעורר מהחלום מפסיק לחלום אותך, כל הקילומטראז' שלך נעלם. איך אתה קופץ מפה לשם? אני לא מבינה את ההקשר. אני רוצה להראות שמקום נראה לבן אדם משהו ממשי. מה זאת אומרת? תראה כמה מקום, אתה יכול להעלים את כל החדר הזה. נגיד עושים הקוסם, מעלים פיל. זאת אומרת, איך הוא העלים פיל? אבל שום קוסם לא יכול להעלים את החדר עצמו. אתה לא יכול להעלים את המקום. יש פה שטח קרקע, אתה לא יכול להעלים את השטח. גם אם תעלים את מה שיש בו, לא העלמת את השטח. אבל איפה אנחנו יכולים לראות פרספקטיבה שבה את כל המקום עצמו אפשר להעלים? בחלום. אדם חולם חלום, יש שם שטח מאוד גדול, ואנשים כבר קנו שטחי נדלן ועשו וזה וזה, ומישהו פתאום הפסיק לחלום, העלים את כל המקום עם כל האנשים שבתוכו נעלם. למה אתה הולך לחלום? אני יוצא בתנאי, מקום נעלם לי. לא, אבל חוות המקום אצלך נשארת. זה פרספקטימה. זה גם כן סוג שלו.
סוג של, בסדר? אני אומר, בעיקרון אפשר למחוק את כל, אפשר למחוק את כל המקום, את המקום, אפשר למחוק באמצעות שיפסיקו לחשוב עליך, לדוגמה. באמצעות שהם יפסיקו לחשוב עליך. אבל אז מה יקרה? אתה תהיה במקום של הוא שחולם אותך. אם מישהו חולם חלום, והוא יפסיק לחלום, עדיין יהיה מקום. המקום שבו נמצא זה שחולם אותך. אלא אם כן זה שחולם אותך נמצא בשום מקום. אז אם מפסיק לחלום אותך, לא יהיה מקום. הבנתי. אז יש לו, איך זה יכול להיות שמישהו מקום מישהו חולם? זאת שאלה אחרת, שנייה, אני אומר, אם זה שחולם אותך נמצא בתוך מקום, אז אם הוא יפסיק לחלום אותך, יעלה במקום שלך, אבל יישאר המקום שלו. נגיד שאתה יושב ואתה מפסיק לחלום, החלום ש... המקום שהיה בתוך החלום שלך נעלם, אבל המקום שבו אתה נמצא לא נעלם. אבל אם זה שחולם אותך, אז לכאורה, אי אפשר להעלים את המקום. כי כל פעם שנעלים את המקום הזה, יש לנו מקום אחר. אבל אם זה שחולם אותך נמצא בשום מקום, אז אם הוא יפסיק לחלום אותך, לא יהיה מקום. יהיה כלום. אוקיי, ואז מה זה מוכיח? זה לא מוכיח שום דבר, זה רק לתת לך כיוון מחשבה. לא היה כלום, יש שום מקום. יש שום מקום, בסדר, בסדר. אבל אם הוא חולם אותו, הוא נמצא במקום של שינוי. אם הוא חולם אותי. כשהוא חולם אותך הוא במקום של שינוי. אם הוא הפסיק לחלום אותך, הוא לא יהיה במקום של שינוי, ואז לא יהיה שום דבר. עוד לפני כן אמרת שתקשי לחשוב שזמן הסופי, מקום הסופי, זה לא נברא מתישהו, ככה הדתיים אומרים. לא, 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 אחרי שהוא כבר קיים, הוא קיים תמיד. אחרי שהוא קיים, המקום אין לו, זה טיפשי לחשוב שלמקום יש סוף, כי אם יש סוף, תקפוץ מעל הגדר, נכון? אבל זה אחרי שהוא קיים, אבל אתה יכול שהוא לא יקיים בכלל, אתה יכול להגיד שהמקום עצמו הוא בשום מקום. זה עוד פרספקטיבות, שאתה תבין שהזמן קיים תמיד, ואף על פי כן במהותו הוא כלום. מצד אחד אתה נתן לו קיום, מה זה נקרא לתת למשהו קיום? להגיד הוא קיים תמיד, הוא קיים בגודל אינסופי. ניפחת לו את האגו, אמרת, אתה יודע, המקום הוא אינסופי, הוא תמיד קיים. אבל מצד שני, הוא כולו נמצא בשום מקום. זה כאילו שני צדדים של המטבע. שכשאתה הולך לטייל, תגיד, וואו, איזה מקום גדול, אני יכול לטייל בגלקסיה ולעולם לסיים את זה. אבל תזכור שאתה נמצא בשום מקום, זה כמו בהליכות בחדר כושר, אתה עושה קילומטראז' על המקום שלך. איפה אתה? לא, לא, לא הבנתי. למה אתה צריך להבין שהוא נמצא בשום מקום? כי זאת האמת. לא, זה גם בשום מקום. זה כמו נגיד שאתה בתוך חלום, אתה בתוך מחשבה של עצמך. אתה כלום, אתה כלום, ובתוך הכלום הזה שהוא אתה, אתה הולך עכשיו, ויש מקום גדול ואתה מטייל. כן, יש שני חוויות. נכון, נכון, אני רק אומר, תחווה את המקום משתי פרספקטיבים. אוקיי. שכאילו המקום הזה של החולם, שמה? החולם נמצא בשום מקום, אבל זה לא, אני יש פרק אחר שמסביר על החולם וכולי וכולי. כרגע בוא נמשיך פה בנושא הזה.